טוב, בואי תספרי לי קצת, איזה קשיים התמודדת בעיקר בהנקות מהניסיון שלכם שני הגדולים? אז היה לי גם סתימות בשד. אוקיי. מה, סתימות שהן סתימות חוזרות? שגיליתי שאצלי חזיות עם ברזלים גורמות לסתימות, וגוזיות שיותר מדי צמודות, והיה לי בכל אחת מהנקות דלקת בשד פעם אחת. ולא לפני כל כך הרבה זמן, נגיד לפני שנה, התחילו לי, או יותר משנה, פטריות חוזרות. התענוג. מה זה אומר פטריות חוזרות? כל כמה זמן? אז זה היה קורה לי לפני כל מחזור. וזה קצת גם המשיך בהיריון. טוב, אז בואי נדבר רגע על איך נמנעים מהתענוגות האלה. אז הדבר הראשון שאני רוצה שתזכרי וממש ככה תחרטי את זה עמוק בראש, זה שהגוף שלנו לא אוהב שחלב עומד בלי תזוזה. מה זה אומר הלכה למעשה? זה אומר שאם מאיזושהי סיבה לא הנקת, דילגת על הנקה, את חייבת לשאוב חלב. עכשיו שנייה אני מסתייגת את זה, כי אז נשים מתקשרות עליי ואומרות לי, תשמעי, הוא ישן לילה שלם, הוא ישן 6 שעות, ואני קמה לשאוב, ואז אני אומרת להם, לא, אל תקומו לשאוב, תשנו, אני רוצה שתשנו. אז איך מהנדסים את הדבר הזה? אז ברמה העקרונית, כל עוד זה במקום הנקה, זאת אומרת, אם פספסת הנקה והוא מקבל בקבוק לצורך העניין, בשלב מתקדם יותר כשאפשר להתחיל לשלב בקבוק, אז אני רוצה שתתני, אני רוצה שתשאבי במקום. למה? גם כדי לפנות את השד, כדי שלא יהיו לא דלקות ולא סתימות, וגם כדי לשמור על הייצור של החלב, כי בעצם כמה שבועות אחרי הלידה, המנגנון שמייצר את החלב הוא יצר בביקוש. ואנחנו רוצות לשמור על עצה שהיא תואמת למה שהתינוק אוכל. זה דבר אחד. דבר שני שאנחנו רוצות לעשות, זה בעצם לא לגרום למצב שהחלב עומד הרבה מאוד שעות. עכשיו, גם אם נניח הוא פתח פער באופן יזום, וזה תינוק שעולה טוב במשקל והכל נהדר והכל עובד טוב, אז אני ארצה שבהתחלה תקומי כדי אפילו לשחות ידנית או לשאוב ממש 2 דקות, כדי טיפה להזיז את החלב, ממש רק להזיז אותו, לא בהכרח בשביל לפנות. אין לי בעיה שישאר חלב בשד, אבל אני רוצה שתזיזי אותו קצת כדי שלא תהיה דלקת וכדי שלא יהיה גודש וכדי שהחלב לא, כמו שאמרתי, הגוף לא אוהב שהחלב עומד. אז מזיזים קצת, נשאר הרבה חלב בשד, הגוף מבין שלא צריך את כל החלב ולאט לאט אפשר יהיה לפתוח פעם, אבל זה תהליך שהוא צריך להיות תהליך הדרגתי ולא בבת אחת. זה דבר אחד. עכשיו בואו נדבר שנייה על הדבר הזה שנקרא סתימות. סיבה נוספת לסתימות היא כשיש לחץ בכל מיני אזורים בשד, הבנת את זה על בשרך, תרתי משמע. מה זה אומר? זה אומר שאם יש, תחשבי שהשד שלנו בנוי מצינוריות צינוריות, אוקיי? ומה שקורה כשיש לנו, תחשבי על צינור של גינה, כשהצינור מקופל, מה קורה? מפסיקים לזרום המים. כן. אותו סיפור פה, אז אם יש לי לחץ באזור מסוים, יש איזשהו קיפול שנוצר, ואז הזרימה לא טובה, בעצם נוצרת סתימה, אוקיי? אז קודם כל, תמיד אנחנו רוצות שהשד שלנו יהיה רך, ושלא יהיה שום לחץ קבוע באזור מסוים, צריך להיזהר מחזיות קטנות או חזיות עם ברזלים, צריך להיזהר מלחץ באזור מסוים עם מנסה. אפילו לפעמים כשישנים באזור מסוים, הצד מסוים יותר יכולה להיווצר סתימה. עכשיו, נשים שסובלות מסתימות לאורך זמן, יש טיפול שהוא טיפול של תוספי תזונה שהם מניעתיים, אבל בגדול, לרוב הנשים, אם אין איזושהי בעיה אנטומית או אין איזשהו באמת משהו חיצוני שאנחנו עושות, לא אמורות לסבול מסתימות, אם נהיו להנקה במכון, לא אמורות לסבול מסתימות באופן קבוע. אז זה לגבי סתימות. עכשיו בואי נדבר קצת על התענוג שנקרא פטריות.